מי לא רוצה שבורא עולם ימחל לו את כל העבירות שלו ברגע אחד? הגמרא אומרת שכל מי שמעביר על מידותיו, מעבירים לו את כל פשעה, לא את כל חטאיו שזה שוגג, אלא את כל פשעה שזה מזיד. הכל בורא עולם מוחק לך ברגע אחד, מאפס לך את המונה. על ידי מה? על ידי שאתה מעביר על מידותיך. מה זה להעביר על מידותיך? אם בא אליך חבר ופגע בך, אתה אומר זה בורא עולם עשה לי את זה. זה לא החבר, זה בורא עולם. אתה לא עונה, אתה מבליג. ישירות בורא עולם אומר לך, אני מעביר לך הכל פשעיך. ולא רק זה, בורא עולם אוהב אותו כצאת השמש בגבורתו. כמו שהוא אוהב את השמש שכל יום עולה וחוזרת, עולה במשך 5,783 שנה, ללא הפסקה של יום אחד, של רגע אחד. בורא עולם אוהב אותך, באותו רגע שאתה מבליג ולא עונה, בורא עולם אוהב אותך כמו את השמש בגבורתו, וכל החטאים מחכים באותו רגע.